זה כמו בתאילנד, אתה יודע, בשעה... הם עובדים את הבמה, הנה, אני פה. עזוב, קדימה, גם אתם. כולם, לא, אתם לא אומרים אחד שיש להם אתם. קדימה, כולם להתפזר. גם אתה, ילד, קדימה, לבידך שם. כולם, גם אתה, אדון, בבקשה, לבידך. אתם כולכם צריכים להיות בבית. ודונלד הזה לא מאמין.